רבי לוי יצחק מברדיצ'ה ועל אבא שלו. הוא פעם אחת התפלל בבית הכנסת, בראש השנה, והיה שם איזה יהודי אחד, אברך. מה קרה לו? אותה שנה, מסכן, הוא היה לומד. אברך רציני, לא סתם, רציני, רציני. יושב, עמל, עוסק בתורה ממש בהתמדה עצומה. כל החיים שלו זה היה התורה. וואי, וואי, מסכן, היה לו פתאום חובות וצרות, ולא היה לו ברירה, הוא הלך לעבוד. במה הוא היה עובד? הוא היה עובד בדגים מלוחים. היה לוקח עיתון, שם דג מלוח, מקפל, ונותן לבן אדם כמה שהוא רוצה. בידיים שלו מלוכלכות מריח של דג, והוא בשוק, והוא חושב על החברים שלו לומדים בכולל עכשיו, וכמה הוא מסכן, וכמה הוא צער יש לו, כמה הוא מאוכזב מעצמו, כמה הוא מאוכזב ממה שקרה לו. אז בתפילה הראשונה של ראש השנה, אחרי ששנה כזאת כבר עברה עליו שהוא מוכר דגים, אז בתפילה הראשונה של ראש השנה עומד ומתפלל, אומר ריבונו של עולם, מה אני מבקש ממך? אתה יודע מה אני צריך? אני עושה חשבון מהיר, אני צריך 15 מטבע מסוים לחודש. 10 חודשים, זה 150. 12 חודש, אני צריך 180. תן לי 180 מטבעות. תנו על השנה שנימה לי שבשקט ללמוד תורה. אחרי זה, בשחרית, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, לא, ריבונו של עולם, אם תביא לי 180, את כל השנה מכה אחת, אולי אני אשתגע, יעשה שטויות, אני לא ללמד תורה. אתה יודע מה? תן לי 15 כל חודש. תן לי 15 כל חודש. בהתחלה הוא אמר, סליחה, בבוקר תן לי לחצי שנה. אחרי זה, בנעילה הוא אמר, תן לי 15 כל חודש. כשנגמרה תפילת נעילה, סיימו ערבית, היהודי הזה ניגש לרבי לוי ואומר לי, רבי תברכני. אמר לו, אני מברך אותך שתפסיק לתת לקדוש ברוך הוא עצות. לא שייתן לך 150, עכשיו הוא אומר לו, לבד, לא שייתן לך 180 לשנה, ולא שייתן לך 90 לחצי שנה, ולא 15 לחודש. ותדע לך, אתה רוצה לשבת ללמוד, מי אמר לך שהצער שלך, שאתה עכשיו בשוק של הדגים, ואתה מקדש עם שמיים שורים יהודי כמוך, מוכר דגים, בהכנעה, בדרך ארץ, ביושר, הקדוש ברוך הוא לא שמח מזה יותר מלימוד תורה שלך. מה אתה מתעסק? למה אתה נותן לו עצות? למה אתה חושב שאתה מבין יותר ממנו? להתפלל בוודאי צריך, אל תיתן לו עצות, אל תיתן לו עצות.